כך הולכים השוטלים, רון בלבט ביין. שלום חברים, מה שלומכם? כאן שוב עומר ואביב, ואנחנו Healthy Skinny Twins. אנחנו בחג הט"ו בשבט, איזה חג מדהים. מה שמסמן את חג הט"ו בשבט זה באמת פירות מיובשים. אבל אנחנו החלטנו לקחת את הנושא הזה ולהפוך אותו לקצת יותר מיוחד וקצת יותר בריא וקצת יותר פשוט. הכי טעים, הכי בריא. והפעם, במיוחד בשבילכם, במיוחד בשביל ט"ו בשבט, תמר הפתעה. חברים יקרים, כאן שוב עומר ואביב, ואנחנו Healthy Skinny Twins. והיום במיוחד לט"ו בשבט. כמו שכולם יודעים, בט"ו בשבט אנחנו אוהבים לאכול פירות מיובשים, שקדים, אגוזים וכל הפירות מיובשים, וזה באמת מסמל את החג, אבל אנחנו החלטנו לעשות משהו קצת מיוחד, קצת לפרוץ את הגבול ולשמור על מה שאנחנו אוהבים, פשוט, פרקטי, מאוד בריא. אז הפעם, במיוחד לט"ו בשבט, תמר הפתעה. חברים, שימו לב מה המרכיבים. המרכיבים הם קודם כל שמן קוקוס. חברים, שמן קוקוס, קודם כל, אם אנחנו משתמשים בשמן, אנחנו רוצים שמנים שהם שמנים מפירות. זה שמן זית, שמן אבוקדו ושמן קוקוס. למה? זה שמנים שהם הרבה יותר יציבים, הרבה יותר בריאים לנו. לא השמנים סויה, תירס, קנולה, השמנים האלה הרבה פחות טובים. עכשיו, מבין השמנים, אבוקדו, זית וקוקוס, שמן קוקוס הוא השמן הכי יציב. זאת אומרת שאפשר גם לחשוף אותו לאור, חמצן, חום, והוא הרבה פחות מתקלקל, אז הרבה יותר טוב. אם כבר שמן קוקוס, אנחנו רוצים שמן קוקוס מכתית טהור ובגבישה קרה. אז המרכיב הראשון, שמן קוקוס. המרכיב השני, תמרים, לא משנה איזה, דקל נור, ברי, מג'ול, אנחנו משתמשים במג'ול. וחברים, המרכיב השלישי, שקדים. שקדים שהשרנו במים לפחות למשך 6 שעות. למה אנחנו משרים את השקדים? זה לא רק למתכון הזה, זה באופן כללי, אנחנו רוצים להשרות את השקדים במים. למה? כי בשקדים יש חומצה פיטית. חומצה פיטית, כשאנחנו אוכלים אותה, לא טובה למעיים שלנו, יוצרת מה שנקרא תופעה של מעי דולף, מעי חדיר, ליקי גת. ולכן, כשאנחנו משרים את השקדים במים, זה מנטרל את רוב רובה של החומצה הפיטית. אז אלה המרכיבים, שמן קוקוס, תמרים ושקדים. חברים, לגבי השקדים, לא צריך להפוך את זה למשהו מסובך. לא צריך כל פעם לפני לחשוב מתי זה, אני צריך להשרות. לא, פשוט שיהיה לכם במקרר צנצנת עם שקדים מושרים, תחליפו מדי פעם את המים, וכל מה שתרצו לאכול או לעשות איזשהו מתכון, יהיה לכם שקדים. אוקיי, אחלה, אז איך מכינים? שימו לב, באמת הכנה פשוטה ומדהימה. אנחנו לוקחים את התמר, מוצאים אותו קלות, מוציאים את הגרעין בעדינות, שמים בצד, ועכשיו אנחנו לוקחים את השמן קוקוס, ולוקחים ממש מעט שמן קוקוס על הכפית, ממש מעט שמן קוקוס. חברים, שמנים זה דבר חיובי, אנחנו צריכים, הרבה אנשים מפחדים משמן, הם אומרים לא, זה ישמין, זה לא טוב. חברים, אנחנו חייבים שמן, אם זה שמן איכותי, אנחנו חייבים בגוף שלנו שומן איכותי, זה משהו שהוא נדרש וחיוני לבריאות שלנו. אפרופו, דרך אגב, לגבי השמן קוקוס, תראו, שמן קוקוס איכותי זה שמן קוקוס שמתגבש, הוא נהיה קשה מתחת לטמפרטורת החדר, והוא נהיה נוזל מעל טמפרטורת החדר. בקיץ השמן קוקוס שלנו יהיה ממש נוזל שקוף כזה, וזה בסדר, זה אומר שהשמן איכותי. עכשיו אנחנו בט"ו בשבט טיפה קריר בחוץ, ולכן זה מגובש. אז אנחנו לוקחים ממש מעט שמן קוקוס בכפית, שמים בתוך התמר, בפנים, ממש מעט, ולוקחים שקד, שמים בתוכו, עוטפים הכל, לא רואים שום דבר מבחוץ, יש לנו אחד מוכן, פשוט תמר הפתעה. ככה נכין עוד איזה 2-3, אתם תכינו כמובן כמספר האורחים שלכם, מאוד פשוט להכין, זה יוצא מדהים. דרך אגב, אפשר גם בסיום להכניס את זה למקפיא, לתת לזה כמה שעות במקפיא, זה יוצא מעדן מטורף. אבל לא חייבים במקפיא. חברים, אם תנסו את המתכון הזה, תגידו לנו, איך יצא לכם? אם האורחים שלכם אהבו, אם אתם אהבתם, האם זה פשוט? בקיצור, אנחנו מחכים לתגובות שלכם כאן מתחת לסרטון. ועוד משהו, יש לכם שיר לט"ו בשבט? אנחנו גם רוצים לדעת. תרשמו לנו גם כאן מתחת בתגובות אם יש לכם שיר לט"ו בשבט. חברים, אהבתם את הסרטון הזה? זהו זה, תודה רבה, אנחנו נתראה בסרטון הבא. אני מופתע. ממש, תמר, הפתעה. אני מופתע. איזו הפתעה. אני מופתע. אני חשבתי, תמר, אבל בפנים היה לי גם טעם נפלא של קוקוס, וגם הופ,
שקט. זה הפתעה. הפתעה. אני מופתע. זו הייתה הפתעה. אני אקח עוד החתמה הפתעה. אבל רגע, אתה לא יודע מה יש בפנים. הפתעה. זה הפתעה? הופ. מה יש בפנים? הפתעה. הפתעה. אני מופתע.